היו כאלה שיכולים גם לצאת מלחכמים, היה מחזיק בהם. כיוון שלא להם אפשרות, עזבו את הלימוד. והיום לצערנו, בפרט בדורות שלנו, אדם שעוזר מזניח את הלימוד, לא רק מזניח את הלימוד, מזניח גם מעט שמיים מזניח. ממילא כשהוא יוצא לעבודה, לוקחים אותו אחר כך לצבא, ובצבא מה נשארים שם? היו אנשים ראי שמיים, כשעוזבים אחר כך את הצבא, אחרי 2.5, 3 שנים, חוזרים משם, רקודים וברודים, מה נשאר בהם? אין שום דבר מהתורה נשאר בהם. כן, אז לכן כמה שצריכים, להשתדל, כמה שאפשר, להחזיק עוד בן ישיבה, עוד תורה ועוד תורה. הרי זה כמו בית היותר שלנו, זה מקום של השרעה רוחנית, מקום של השרעה של תורה, של יראת שמיים. אפילו אדם שיודע שבנו למשל הוא לא כל כך מוקשר. לא יוצא בנו, אני יודע מה, גאון וזה, אבל יוצא כך ידע כל פעם משהו, גם כדאי לשים אותו בישיבה. אני לא קורא לתת המשחק, אבל אני מתכוון להגיע לשמיים. ידע מעט מה שיודע. למשל נכנס לחנותו של בסם, אף פעם שלא קנה בסמים, קנת ויחתום. זה בדיוק אותו דבר. שולח את בנו לישיבה, מעודד אותו שילמוד, אפילו שיודע אותו שהוא לא קטרוני. וגם כן הכישרון בידו של הקדוש ברוך הוא, כי השם ייתן חוכמה ותדעת התבונה. היו הרבה אנשים שלא היו כישרונים, ושקדו על לימוד התורה ונעשו גאוני העולם. והיו הרבה אנשים בעלי שכל גאוני, ולא יצא מהם שום דבר. לא דווקא השכל קובע, אלא גם כן ההתמדה, השקידה, העמל בתורה, היגיעה בתורה, הגעתי ומצאתי את האמת. והנה נשאלנו, יש הרבה אנשים, יש שמיים באמת, ושואלים יש להם שאלה כזאת. אם אנחנו הולכים לכולל, לומדים שם כל היום, יש לנו את הפרנסה, ברוך השם, פחות או יותר. אבל אם אנחנו נלך לעבוד חצי יום, ונלמד חצי יום, יש לו גם כן את הפרנסה שלנו על ידי הגיע כפינו. אולי יותר טוב שאנחנו נלך לעבוד, במקום שנקבל ממישהו שיחזיק בנו, או במחזיק, או מהתחלת הכולל, אנחנו בעצמנו נלך ונעבוד חצי יום, נגיע כפיך כתוכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. וחצי היום השני, אני עסק בתורה. מה זה חשוב? אם זה כדאי לעשות דבר כזה או לא? שאלה כעין זאת, נשאל הגאון בחיים בבולוג'ית, תלמידו של הגאון רבי מבינה. כתוב בסוף ספר מעשי רב, וגם בספר כתר ראש. כתוב שם שבאו שאלו אותו בחיים בבולוג'ית שאלה כזאת. כי אחד בא אומר לו, תראה, אני יודע שאם בא מישהו מחזיק בי, ואני עוסק בתורה, אז הוא לוקח חצי ואני חצי. הוא פה לוקח לו חצי הלימוד שלי, שכרו חורקים, כמו שאמרו, שכר זבולון, ואני גם כן חצי. אבל כאן אני לא רוצה להירנס מבשר ודם. אני בעצמי אלך, אעבוד, חצי יום, רבע יום, שליש יום, כמה שפשי פרנסתי, ושאר היום אני אקדיש אותו ללימוד התורה, נגיע כפיך כתוכל, שכר טוב לך. ואני אשיב לו הרב ככה, דע לך, בשעה שאדם לומד תורה, הוא עושה לחפוח לבורא יתברך. בשעה שאדם עושה כשפרנסתו, גם כן טוב. אם הוא לא עושה רמאות או עושה זה, גם כן טוב. אבל לא דבר אם יש עוסק בתורה. מי שעוסק בתורה גורם לחפוח לבורא יתברך. אם אדם יכול ללמוד כל היום ולגרום לחפוח לבורא יתברך במשך כל היום, זה לא דומה כמו שאדם הוא עובד חצי יום ולומד חצי יום. לכן בשביל זה, מה עיניך צרה, בשביל שיהיה עוד אחד שהוא שותף שלך ופסר שלך, כמו שהוא מחזיק לך, מה לך צרה בו, ותן חיים, שמעת לחיים הזאת. יבוא אותו מכל מקום, מיני ומיני, קרא סדעה, ממך ומהאיש הזה גם כן. אז למה לך למנוע אותו בעלה? תקבל במחזיק, וגם תבוא כל כך, ויהיה לעבור לבן ברק שלי, גם המעדיף וגם
אני השם מלמעלה לשלם שכר, וכן האיש עדיף הוא לומד תורה. אתה לא תקבל את שבו במשכון, כדי שהוא יוכל לעשות באמת התורה. בשמיים נותנים לו שכרו משלם, וגם באותו מחזיק נותנים לו שכרו משלם. לא שאומרים שמנקים שכרו של תלמיד חכם בשביל לתת למי שהוא מחזיק בו. זה טעות. אלא כל אחד זה שלומד שקל הקודש כפול היה. כלומר, מי שלא יש לכם שכלכים מגרוע ודעת בקבע אלא, זה לא בגלל דעת בקבע חמש דקות לקבוע, אני רוצה לו. יכול לתת לו לתלמיד חכם, כל תקבע. ואלא מה, הוא לא יכול לעשות. אם אין כמחים תורה, אז זה יהיה מוכרח לקבל. בקש אותו, מי שהוא. ניתן לו גם אותו המחזיק. שאם לא כן, הדבר, הרב חילם מביא בשם רבי משה גלנטי, שהיה קצת מהרהר בזה גם כן. כתוב בגמרא במסכת שושן על כך, שנשותיהם של תלמידי חכמים, גם כן חולקים יחד לבעליהם בתורה. למה? כיוון שהם מעודדות לנו בתורה. אם האישה לא תרשה לבעלה שילך ללמוד, תעשה לו מוות בעיניים שלו מסכן, הוא יעזוב את הלימוד. מה יכול לעשות? אדם הוא בשר ודם. כל יום תמרר לו את החיים שלו, כל יום תעשה לו כתתות, כל יום זה, יאללה, אתה מהישיבה שלך, תלך לעבוד, תלך תביא לנו פרנסה, זה לא שווה $200 שלך, אני לא צריך את $200 שלך, ותעשה לו יום ולילה, כמו דלילה, תדדל לו את כוחו, ומסכן לו יצטרך לעזוב את הלימוד התורה. כן, הודות לנשים שברוך השם סובלות הכל בדומייה, ולהפך נותנים להם עדות דברים שישקו ועסקו בתורה, אז הם חולקים עמהם את שכרם בעולם. אז מה רבי משה גלנטי אומר? האיש הזה מסכן הולך ועסק בתורה, אשתו לוקחת חצי, המחזיק יבוא ייקח חצי, נשאר ביותר בשבע עין, לא נשאר לו שום דבר, כפלת, וזה לוקח חצי, והוא לא נשאר לו כלום. אז בא עליו השם הרב חידה בספר מדבר קדמות, אומר כל זה לפי מה שחשבו אנשים שכל הכשכו מנקה משכרו של תלמיד חכם. ולהי, תלמיד חכם מקבל שכרו מושלם, ומה שנותן הכשכו לאנשים, כתוב פרגה בידיו, נותן להם במקור וברכות, תחסר לו לקונות וכו' מאיפה שיצא לו. כן, לכן, כמובן עכשיו, מכוח הדברים האלה, אדם שבא לשאול אותנו, יש לי שני דרכים, או שאני אלך לעבוד חצי יום וללמוד תורה חצי יום, להתפרס והגיע כפיי, ועסק בתורה חצי יום, או שמישהו יחזיק בי, או הקורא יחזיק בי, ואני אלמוד תורה כל היום. פשוט מאוד שמשיבים לו, לך ותלמוד תורה כל היום.